צהריים טובים, אנחנו רוצים להתחיל, וכמובן בשלב הראשון אנחנו מבקשים מכולם לכבות את הסלולריים. אני מתחיל? כן? לא. טוב, צהריים טובים, לכבוד רב הוא לי על הזכות שניתנה לי לשמש כיושב ראש בכנס לכבוד יום הולדתה המאה של נטליה גינסבורג. כמו רבים אחרים, גם אני מרגיש שייך לאותה קבוצה גדולה של ישראלים דוברי עברית, שנטליה גינסבורג היה לה תפקיד עצום בעיצובם, בהגדרתם ובבחינת הפרספקטיבה שלה, שלהם. הייתי יכול כמובן עוד לדבר על זה, אבל לא אעשה זאת. הגדולה וההשפעה הזאת התעצמה במהלך השנים, גם בזכות החוב העמוק שלי לבנה של נטליה, לקרלו גינסבורג, לחברות רבת השנים עם קרלו ולואיזה, ועכשיו גם בשמחה, בזכות הכנס הזה, אני שמח על ההיכרות עם עוד רבים מבני משפחת גינסבורג, קודם כל עם אנדריאה ואלסנדרה, הבנים הנוספים, ועם יתר בני המשפחה הנמצאים כאן איתנו באירוע הגדול והמרגש הזה. אבל אין לנו זמן, למרות שבינתיים, כפי שאתם שמים לב, חסר לנו דובר אחד שנעלם ואנחנו מאמינים שיגיע. יש לנו שתי דוברות ודובר מוכנים, שלושתם מעוררי השראה רבים, שלושתם ביקשו להציג אותה, את עצמם, באופן צנוע במיוחד, ביחס לכל מי, כל הישראלים בוודאי פה יודעים עליהם, אבל ככה אני בכל זאת אעשה. פרופסור חביבה פדאיה, אף פעם אי אפשר לדעת מאיפה להתחיל להציג אותה. פרופסור מן המניין במחלקה להיסטוריה של עם ישראל, ראש מרכז אליסר לחקר תרבות יהדות ספרד והמזרח באוניברסיטת בן גוריון בנגב, ומופקדת קרן מתנאל בקמפוס, זה הדברים שצריך לקרוא, חוקרת עמיתה במרכז מצוינות דעת המקום, המרכז לחקר תרבויות מקום בעולם היהודי בעידן המודרני. קשה לי לקבוע, להזכיר אפילו את ספרי האחרונים, כי הם רבים ומעוררי השראה, קבלה ופסיכואנליזה, אחרית הדבר האחרונה, אחרית הדבר שהוסיפה לאחרונה לתרגום לעברית של ספרו של גרשום שלום, זרמים עיקריים, לפני כן ההליכה אל עבר הטראומה ועוד ספרים אחרים, ובנוסף חביבה היא משוררת, סופרת ומוזיקאית מהבולטים בישראל, ואני מזמין אותה לשאת את דבריה, כותרת הרצאתה, האתמול והעיר, משהו על בדידות ונוכחות. בבקשה. תודה רבה, זכות להיות כאן. אני לא דוברת איטלקית, לא מבינה איטלקית. אז כמו שנקרא, לא נביא אנוכי ולא בן נביא. לא באתי מקהילות של יהודי איטליה. בילדות הישראלית, המיפוי העיקרי של איטליה התחיל כמו מסלול של כל ילד ישראלי, עם הספר של אדמונדו דה אמיציס, הלב. והוא חרט בלב ילדים בישראל שנה אחת בטורינו, 1882. בישראל הצעירה והלאומית, היה הד מאוד חזק לספר הזה. רק הרבה יותר מאוחר הגיע הספר ג'וני פגרה, שבא קצת להתכתב עם הספר של הילד הטוב. אחר כך בלימודי האוניברסיטה נולד אצלי מיפוי מדומיין חדש של איטליה דרך כל בתי הדפוס הראשונים של הספר העברי, הנדודים של מקובלים ואנשי רוח במאות ה-16, 17, 18 באיטליה, מרצים שלמדתי אצלהם באוניברסיטה העברית,
וכמו פרופסור סרמוניטה, זיכרונו לברכה, ויבדל לחיים ארוכים, פרופסור רובן בונפיל. סופו של דבר, טורינו, שנכנסה הראשונה ללב הילדותי שלי, עם סיפורי הלב של אדמונדו דה אמיצ'יס, שווה ונכנסה אליו אחרונה עם נטליה גינסבורג. כמו גם ההיכרות עם קרלו לוי, שהכרתי רק כאשר חיפשתי דמויות של אנשים שהולכים בספר שלי הליכה מעבר לטראומה, וכמובן פרימו לוי. כמעט שזהו סיפור על מעשה בשלושה לוויים שהיו בעירנו. שלושה לוויים, כלומר אנשים ששרים ואנשים שפותחים את השער. זיכרון נוסף קשור בביקור מאוד מאוד עמוס שלי בוותיקן, ששם בגלל קוצר הזמן ולא יכולתי לוותר על עוד יום בוותיקן, ולקחתי לעצמי מורה דרך פרטי, נוצרי כמובן, שכל הדרך, תוך כדי שהוא מסביר לי על כל פריט ופריט, הוא ממשיך, חוזר לאוכל האיטלקי, הארטישוק, ואומר לי שאני חייבת לסיים את הביקור במסעדה היהודית בגטו ברומא. אז זה פחות או יותר נותן את המיפוי. מהמקום שלי, כאדם שכותב ספרות ושירה מצד אחד, וחוקר היסטוריה ומחשבה יהודית מצד שני, נראה לי שההזמנה להשתתף בכנס כזה, שיש בו הרבה מומחים גדולים יותר ממני, לספרות השוואתית וליהדות איטליה, בשבילי אני רואה את זה כהזדמנות לחשוב מול נטליה גינסבורג. המושג הזה אני בזמן האחרון עובדת איתו הרבה, כי הגעתי למסקנה שהשאלה היא לא רק מה אנחנו קוראים, ולא איך אנחנו חושבים, לא רק איך אנחנו חושבים עם, אלא איך אנחנו חושבים מול, איך אנחנו חושבים לנוכח. ואיך בעצם למעשה יש סוגות של כתיבה או אנשים שהשאלה היא גם מה הם מעוררים בנו לחשוב מולם. ואני לא יודעת למה שהקריאה בנטליה גינסבורג גם שמה אותי במקום הזה, שאומר היא מחייבת אותי לא רק לקרוא איתה אלא לחשוב מולה. ואני חושבת שאולי דרך המושג הזה אני גם נותנת לעצמי לגיטימציה, שאתה מותר לך גם כאדם שהוא לא מומחה לשתף אחרים מהי החשיבה מול, מהי החשיבה לנוכח, כמובן בתוך, בעזר בתרגום. וכך אנחנו בעצם למעשה חושבים לנוכח תופעות רחבות יותר, שהקישור ביניהם הוא לאו דווקא הקישור של מומחה, אלא אני אצטט כאן את קרלו לוי לילדה הקטנה נטליה גינסבורג, קישור אקראי. וזה מה שאני אנסה לעשות כאן. מצאתי שההזדמנות לחשוב מול נטליה גינסבורג היא עבורי הזדמנות נוספת לחשוב על התמות המרכזיות שמעסיקות אותי, גם בחשיבה התיאולוגית וההיסטורית וגם בחשיבה הספרותית, והם השאלה של הקשר בין זמן ומקום והיחסים המתחלפים ביניהם. זאת אומרת, מה שמעניין אותי, האם אפשר ללכוד את הרגע שבו הזמן הופך למקום? והצד השני של אותה שאלה, הרגע שבו מקום שהיה הופך לזמן שנאבד. שתי השאלות האלה ביחד הם מבחינתי שני הצירים שתופסים את הקריאה ואת הכתיבה של נטליה גינסבורג. בין שתי השאלות האלה עומדים השחקנים של שפה וזיכרון, ובעיקר שאלת הקשר בין ספרות ובין עדות. כלומר, לקרוא את נטליה גינסבורג זה לחשוב אל מול מה שמופיע ומה שנעדר ביצירה שלה. ובכל זאת לא קראתי להרצאה שלי נוחות והיעדר, למרות שאולי זה היה יותר נכון בדיעבד. אתה אף פעם לא יודע עד הסוף כשאתה מתחיל לכתוב. אבל תכף אני גם אולי בכל זאת אצדיק את שם ההרצאה. אז רשימת מלאי קצרה של נוחות והיעדר אצל נטליה. המשפחה נוכחת, המלחמה אצל. האיטלקיות נוכחת, היהדות אצל. ודומה שביצירתה של נטליה גינסבורג, אם אני בודקת אותה מנקודת המבט של הזמן והמקום, ההתעבות מלשון עיבוי של האובייקט, איננה רק פרי המפגש בין המקום ובין הזמן, אלא זוהי גם הנקודה שבה נבלם הרגש. אני חוזרת על זה, כל אובייקט ביצירה של נטליה גינסבורג הוא כאילו מורכב משלושת האלמנטים האלה. האופן שבו נוצר מפגש
חזק מאוד בין מקום וזמן, שאתה מתעכב רגע להבין האם המקום הפך לזמן והזמן הפך למקום, ובאותו זמן זה כאילו במקוח של מישהו שנותן ברק סדיר, ושם נעצר ונבלם הרגש. מתוך הדבר הזה נוצרו שני דברים, האובייקט שהוא המילה, ומושא ההסתכלות של הילדה הקטנה, והעין המתבוננת של הילדה עצמה, כלומר, פרי מפגש בין מקום ובין זמן, עכשיו אני מקריאה, תוך כדי בלימה אדירה של רגש, וכך נוצר הזימון שלנו כקוראים אל היצירה של נטליה גינצבורג. בספר השיחות עם נטליה גינצבורג, המראיין מרינו סינבלדי, המגייס לשיחה גם את המבקרת שזרה גרבולי, מסכם לבסוף, מקווה שביטאתי את השמות נכון, היבט נוסף של תהליך הגיבוש העצמי, הוא אומר לה, המשמעת הזה שלך, של נטליה גינצבורג, הוא הקרירות. ונטליה עונה, כן, הרגשתי שעליי להיות מנותקת. ואפילו בסיפור שבו כביכול אין שום צל, צל של אסון כביכול, אין צל של מלחמה, בסיפור ככה זה קרה, ההתרחשות הסוחפת של הרצח קשורה לבסוף ברגע של חוסר הסינכרון, שבו האישה שהייתה לאובייקט שהתאבה יותר מדי בהחלת הזמן והמקום של הבעל שלא באמת רצה אותה, האובייקט הקשה הופך למעצור שקלה בתוכו את הזמן, המקום והרגש, כשבעלה נשא אותה מלכתחילה במקום האהובה שלו שהייתה נשואה, ובמקום האם המתה שלו, ואז היא הופכת אותו לאובייקט של רצח. אז בעצם כך כן היה צל מתמיד לסיפור. צל הרצח, האקדח, הכפפות, החדר הסגור, מבשרים כל הזמן, כמו ברומן מתח של אגת הקריסטי, את הסוף. מלכתחילה אין סוד. וזה אחד הדברים החשובים ביצירה של נטליה גינצבורג. אין סוד ביצירה ובכל זאת יש. הצל איננו סודי, אלא שברגע מסוים הוא הופך מחסר משמעות ומתרחשות רחוקה לדבר שהוא הלב, שהוא במרכז. בדרך אחרת לומר זאת, היא לומר שהרגע של הפריצה של הסוד ביצירה של נטליה גינצבורג הוא הרגע שבו הסופי, הזמן הסופי, חותך את הזמן האינסופי, כי המהות של היצירה שלה מתרכזת ברצון למסור את האינסופיות, את הזמן האינסופי, אבל הרגעים שבהם סופי חותך את הזמן האינסופי, זה הרגע שבו פורצת הציוויליזציה הפוליטית, ההיסטורית, המלחמתית, שאם לא כן, הזמן האינסופי הוא הזמן של ציוויליזציה אחרת, המשפחה, האימהות, הילדים, הנשים, הגברים, ושם אין שום דבר, לא מעניין שום דבר, מלבד אהבה, בגידה, קנאה, תשוקה, הריון ומוות. הסופים ככה הוא זמן הפלישה של הציוויליזציה הפוליטית. קודם כל אני כבר חשפתי את נקודות הכפתור של הקריאה שלי, אבל אני אחשוף אותם עוד פעם. מהמקום של חוויית הילדות שלי האישית והאיכות המיתולוגית הקיצונית של הילדות שלי, הורים, דודים, דודות, כי זה מה שנטליה גינצבורג עושה, תהודה עצומה שאין לה שיעור מושגת מתוך דיוק הסכנות, מחיקה וביטול העצמי. וכך נוצרות המונדות המרובות שבונות את הזמן האינסופי, מונדות כביכול מנותקות. וכזה המקום שכל ההזדהות וההערצה שלי נתונות לכתיבה שלה, איכות של מקשה אחת ששוב ושוב אתה משתאה לעוצמותיה. אבל אם אני כבר חושפת עד הסוף את עצמי, אני חייבת לחשוף גם נקודה שבה אני מאוד נבדלת מהמהלך הזה, והוא המקום של הזהות. לצערי, אני בן אדם שתפוס מאוד חזק במערכות של זיכרון וזהות, ועם הזמן גיבשתי לעצמי את ההסתכלות המורכבת מהמקום של היהדות, ואני מאמינה שזהויות הם סוג של דינמיקה מתמדת, רצו ושוב, בין גרעין ובין מעטפות, ובמבט פוסט-מודרני, ואולי אפילו יותר מדויק, מבט פוסט-פוסט-מודרני, הציפייה לתמיעה מוחלטת של זהות דתית היא ממש נאיבית. דת היא משאב זהות לא פחות משפה. גם אם אנחנו בעצם הורגים את אלוהים ומחסלים את הקהילות הפוליטיות, החברתיות, הדתיות, דת בסופו של דבר נשארת גם כצורה של איזשהו משקע שהוא בעצם פשוט כמו שפה, ופשוט חבל לי ששפות ייכחדו בעולם, וזה במובן הכי פשטני.
מניפסטים של קומוניזם, כמו שידוע, עשויים היו להוביל לטוטליטריות לא פחות מאחרים. והאחדות האקזיסטנציאלית האנושית המחויבת לערכי הנאורות והשוויון לא באמת יכולה להוות תחליף לכך שבני אדם היו וישארו חיות. חיות שלעולם לא תדענה מדוע מישהו המליט אותם לתוך העולם הזה, בדיוק במקום זה ולא אחר, וממה בעצם כולנו נמלטים. כך שבגרו של דבר, וזוהי אמירה אישית שלי, מאוד אישית שלי, אני לא מנסה להגיד שום דבר מקצועני, כן? אני רואה זהות כמיכל שמטיב להכיל יותר כשהוא שקוף לעצמו, נע בין מעטפותיו, ובעיקר כשאיננו מבקש להשליך את סמליו על המציאות של האחר, שאם לא כן, אין לגיטימציה אפילו לדעתי לשאת זהות. אם אדם משתמש בה בצורה כזאת, זה לא קשור עד כה, זה היה סוגריים שלא קשורים לנטליה גינסבורג, זה פשוט רק רציתי להציג את העיניים שקוראות. אבל מתוך כך אני בעצם מבינה מאוד את העמדה של נטליה גינסבורג, אבל לא יכולה להזדהות איתה. יש נקודה שאני עוצרת ולא מזדהה עם העמדה של התמיעה, שהיא מציגה אותה. ובלי ספק העמדה של התמיעה, שהיא מציגה אותה גם ברעיונות וגם בשיחות וכו', היא גם מפתח מטה-הרמנויטי לצורה שבה היא כותבת, כיוון שרואים שהאידיאל הכתיבה הוא כתיבה מטמיעה. היא כותבת באופן שבו היא מפזרת ומבזרת את הדברים, ובעצם הזהויות, אין יתרון לאף זהות, שזה דבר מאוד מובן, ויש כתיבה, בכתיבה תהליך של תמיעה. אז אם ככה, האם אפשר והאם לגיטימי בכלל לשאול משהו על זהות דרך נטליה גינסבורג? אני חושבת שכן. השאלה שאני אשאל היא בכלל לא שאלה על יהדות, כי זאת לא בכלל השאלה המעניינת. אני אשאל שאלה על עדות. זאת השאלה שאני אשאל. ודבר ראשון, אני אעדיף את מושג השארית. אני חושבת שמושג השארית הוא המושג, גם מתוך התכתבות עם אריק סנטנר ואחרים, אני חושבת שמושג השארית הוא המושג הרלוונטי פה, כאילו כאשר בעצם למעשה כל מערכות הזהות לא רלוונטיות לבן אדם שנושא אותם. מה קורה כאשר בעצם אתה נושא זהות שהיא לחלוטין לא רלוונטית עבורך? נשאר בה רק הגרעין או השארית, אבל כמובן לפעמים הוא יכול לגרום לזולת להשליך את סמליו עליך ולחסל את המציאות שלך. אז זו פחות או יותר השאלה שאני שואלת. מושג, אז אני חושבת שלגבי נטליה גינסבורג צריך לגבש את המושג אינסוף ראשוני, והיצירה שלה נמצאת בדומיננטיות של האינסוף הראשוני. זה הזמן, זה סוג הזמן שאותו היא מבקשת ללכוד ביצירה שלה. האינסופיות הראשונית של הזמן. המקום שבו המשפחה היא סוג של מכלים, שבו כאילו בעצם הזמן הגדול של ההורים, שעדיין בכלל לא מובן לילד, נופל ונחתך בילדות כמו מערכת של זמנים, ובריבוי הזמנים הזה אנחנו מתחילים לנהור כלפי העתיד, ובמובן מסוים היינו רוצים לקוות או להתאבות שעם מערכת הזמנים הפתוחה הזאת נוכל לנוע קדימה בבגרות לאין סוף, אבל מתגלה שלא, שתהליך ההתבגרות הוא לפעמים סגירה של פקקי הזמן, ונפש של אומן מחפשת את הפתחים האלה שוב ושוב, ואני אנסה רגע לעקוב אחרי זה. אז רגע, אני רק אסתכל כמה זו, לאן הגעתי? יש לי עוד 10 דקות, נכון? כן. פחות או יותר, 10. ניצחה, אני פחות או יותר באמצע. באמצע של המהלך. אז אם ככה, עכשיו אני חוזרת לנקודת ההתחלה, כי עשיתי קצת כמה בסוגריים. אז אם ככה, ביצירה של נטליה גינסבורג פועלים הכוחות של הזמן והמקום ככוחות יסוד, שמעצבים ומציגים שוב ושוב את הזיכרון השבור. הזמן נמצא במעקב מתמיד, נלכד ומתגשם למקום. המקום איננו אחד, הוא המחוזות המרובים של איטליה, ומתוך כך המקום הוא שפות, הוא זיכרונות, הכלים, המחלים, דרכם זורם הזמן ומציג שוב ושוב את המקום שהיה ואת המקום שלא יהיה עוד. המחלים האלה, דרכם זורם המקום, הם לא רק המילים, ולכן היא גם כל כך חוסכת במילים, הם בני האדם, המשפחה, נשים, גברים, סיפורי אהבתם, קנאתם, אכזבתם, מסירותם, תשוקתם ובגידתם.
בזמן שאירופה עוברת את טלטלת הזהות הקיום של מאבקים אימפריאליים, התפשטות הפשיזם, הנאציזם, שואת היהודים, נטליה גינסבורג מתארת, מתעדת ומעידה על משפחות, נשים, גברים, זקנים וילדים, במחוזות שהיו העולם של אתמול, ובהם היא מטמיעה כמו צל את הנוכחויות העתידות לבוא. אותם אנשים שהציביליזציה היחידה קיימת עבורם באמת וגם כנראה כך אצלה, זו הנשית והגברית, נקודה. ושבה מלחמת הציביליזציה הגדולה שמטלטלת את אירופה, היא צל או גורל דמוני, משהו שמגיע מרחוק וחוטף. הנוחות העשירה הרוויה של הזמנים והמקומות שנטליה גינסבורג בונה שוב ושוב, המשמעות של הסופית שלה היא בדידות עצומה. בדידות בין אדם לאדם, בין איש לאישה, בין אהוב לאהובה, בין העיר שהיא המבנה הארכיטקטוני בחלל, ובין הזמן שהוא המבנה המשפחתי הזורם על פני הרצף. או הזמן הנוסף, שהוא המבנה ההיסטורי שקווי מתארו אינם ברורים כלל, בין אלה לאלה, ובין כל אחד מהם מקשרת לא רק נוחות אלא בדידות עצומה, תהום שכל הזמן שווה ונפארת, לכאורה זמן ומקום ובעצם שפה וזיכרון. רציתי פה לצטט, אבל אולי נדלג על הציטוט מלקסיקון משפחתי, ציטוט מאוד מפורסם, שבו היא בעצם מדגימה איך דרך השפה, כמה דקות שהם נמצאים ביחד, אומרת שלושה אחים ושתי אחיות שגרים בערים שונות, וממש כמה דקות שהם נמצאים ביחד ואומרים איזשהו ביטוי מסוים, כמו לא באנו לברגמו לעשות פיקניק או ביטוי אחר, ומיד כולם נמצאים יחד באותו זמן בין מיליוני בני אדם. אני קיצרתי את זה, זה כמובן מאוד מזכיר את ההתחלה של הטבלה המחזורית של פרימו לוי. ועוד הדבר שנטליה גינסבורג כותבת בלקסיקון משפחתי, חשבנו שהמלחמה תסכסך מיד את כל חיינו ותהפוך אותם על ראשם, אלא שעוד שנים המשיכו אנשים רבים לחיות בלי מפריע. ורק כשהיה נדמה, אני מדלגת, וכשהיה נדמה לכולנו שיצאנו מעניין כמעט בלי נזק, ולא יהיו תהפוכות גורל, ולא בתים הרוסים, ולא בריחות, ולא רדיפות, התפוצצו לפתע פתאום פצצות ומוקשים, וכולי וכולי, ואז כבר לא היה אפילו אדם אחד שהיה יכול להעמיד פנים שלא קרה דבר. כמו שאמרתי קודם, זו דוגמה אופיינית, הצל שהיה בגב, מתמקם במרכז. וזו טקטיקה אופיינית לכתיבה של נטליה גינסבורג. בתוך המשחק הסבוך, הזמן של המסע הזה, והוזכר הרבה פעמים כאן מרסל פרוסט היום, אני גם אזכיר אותו, הזמן המשוחזר, או הזמן שנמצא מחדש, בניגוד למרסל פרוסט ואצל נטליה גינסבורג, הוא המקום שהייתה איטליה, ארץ מחוזות ושפות, עד לניבים הכי מדויקים של כל מחוז ומחוז, אישיים ופרטניים, ועולם בלתי נגוע. אני עכשיו אקצר קצת כדי להגיע לעוד דברים. אוקיי. הצד הזה של הכתיבה הוא הנפח הגדול שהיא שמה מאחורי הקלעים, אבל כאילו כשיש נפח והוא נמצא מאחורי הקלעים, הוא משפיע על מה שאתה שם על הבמה. והשיווי המשקל בין אלה ואלה זה בעצם אופן, או השיווי המשקל האופייני לנטליה גינסבורג. אז כמו שאמרתי, אי אפשר להתעלם מכך שזה מסע מובהק בעקבות הזמן האבוד, אי אפשר להתעלם מהדמיון לאובססיה של שחזור הזמן האבוד אצל פרוסט, מהדמיון בעלה באוב של אינספור ושפע פרטים שמתחברים כמעט ללא נשימה, ועם זאת זה שונה בכל מובן ומובן, זה לא דומה. במה זה שונה? באמצעים ובדרך. קודם כל, השוני בחיפוש האתמולים בלשון רבים. זה לא אתמול אחד, זה חיפוש של כל אתמולנו. זה לא הזמן כאבסטרקט, כקונסטרוקט אבסטרקטי של כל האתמולים. וזה אפילו לא יום האתמול האחד, שהוא הפשטה של מושג הזמן. וזה גם לא בן אדם אחד שמחפש ומציג את הזיכרון האישי שלו, ככלי לשחזור הזמן האבוד הפרטי שלו, בבעיה האהבת האם שלו. אלא זה מורכב מסך וסך מגעים עם אנשים בעולם, אדם שבעצם תוך כדי שהוא כביכול לא קיים וממזער את עצמו, מציג את הזיכרונות של כולם, כאילו מישהו בא והקליט רב קוליות, ובאמת כמו שגם עולה מספר הרעיונות איתה, היא רשמה כבר מילדות בפנקס, המון ציטוטים של שיחות רבות, וזה מחזק את אופי הכתיבה הזאת, ובנוסף לכך כמובן זה לא בן שרושם את הדברים אלא בת, הסתכלות אחרת לגמרי.
ועוד הדמיון, העוצמה המיתולוגית כמעט שבה נרשם עולם המבוגרים על כל הריאליזם הפשוט שבו בנפשו של ילד. הריאליזם של המבוגרים הוא המיתוס שלנו הילדים. רק שאני לוקח לנו המון זמן להבין את זה. ועד שאנחנו משתחררים מזה, אנחנו כבר בעצמנו לא כל כך צעירים. הבדל נוסף, אני ממזער את עצמו. המאפיין היסודי של ניתוק או הדחקה, מאפיין את השיחות הראשונות בספר הרעיונות איתה, קשה לאדם לדבר על עצמו. היא מתארת שמה גם באופן דמיוני סופר, שבדפים שכתב שררה בהירות מהירה, מסודרת, נקייה וקמצנית, וזה מעניין שלגבי אדם שמאוד לא מרשה לעצמו להתגעגע, וגעגועים לפי התפיסה שלי הם וקטור עתיד, היא כל כך מתעסקת עם נוסטלגיה, וקטור של עבר. אני בשלב הזה רוצה לדבר על כל אתמולנו, מבחינה זאת למקם את נטליה גינצבורג אל מול דור שלם ברחבי אירופה, שבמדינות שונות ובהקשרים שונים, לאו דווקא יהודיים, מבכה את הרגעיות הפתאומית שבה התקבע הפנס של האור של יום האתמול, כמובן סטפן צווייג, היינריך בל, אפשר להרבות בהשוואות האלה. סטפן צווייג, הספר שלו רואה אור ב-42, אבל נכתב החל מ-33, מספיד את העולם של אתמול, אבל העולם שהתמוטט מאחוריו, שאותו מספיד, לא היה העולם של היהודי, עולם של אידיליה אירופית, שערב רב של לשונות, המון מקורות תרבות, מעמדות פוליטיים וחברתיים אחרים. היינריך בל, כשהוא מחפש את היום של האתמול ומנסה לייצר מחדש את הבנליה עם הריאליה שבה, שהובילה לבסוף ולאסון, זה גם ניסיון להבין את עצמו. אז אצל נטליה גינצבורג, האידיליה, העבודה היא איטליה. כל ימי האתמול בלשון רבים, ולא האתמול של הציוויליזציה ההיסטורית הפוליטית, אלא כל האתמולים של כל המשפחות, איזה עולם נחרב עבור היינריך בל, איזה עולם נחרב עבור סטפן צווייג, איזה עולם נחרב עבור פרימו לוי, ואני אתרכז כאן בפרימו לוי ששמו עלה כבר מספר פעמים, ואני אנסה להציע את ההצעה שלי. זה לאו דווקא היה אתמול של היהודי בה ידיעה, אלא לפעמים זה היה אתמול שאחריו בא היום של היום, בדגש על יום פורענות, בדגש על הווה, בדגש על מראה שרואה אחרת את העבר. כלומר, מי שמשתמש במילה אתמול, אתמול, בלשון יחיד, לא בלשון רבים כמו נטליה, אז הדגש שלו, האתמול של היום הזה, היום הזה, היום, יום האסון הזה, יום הפורענות הזה, המראה שמעכשיו ביום הזה תראה תמיד את העבר אחרת. וזה חסר ביצירה של נטליה גינצבורג, בכוונה, היא לא רוצה את זה. ואולי היא גם שפוטה שזה לא יהיה, אז אני לא רוצה להכריע פה. וכאן, פה הנקודה השונה. בגלל שאצל אחרים, למשל כמו פרימו לוי, האתמול משתנה. אצל נטליה גינצבורג, האתמול לא משתנה. והסגוליות שלה היא ביכולת להציג אותו בהווה הנצחי שלו, ומשם היא משאירה לך את העבודה של השאלות על העתיד והעבר. ולכן אני רוצה עכשיו לעבור לשאלה הגדולה. שתי שאלות אחרונות. מאיזה סוף אני מתבונן על ההתחלה? אז אני אמרתי כבר, הסוף הוא תמיד נקודת השקפה, זאת ולא אחרת. שאלתי גם מה התפקיד של זהות כשהיא לא רלוונטית עבור נושא הזהות, ובכל זאת מעט לעת הוא מסומן דרכה, על זה אני גם לא ארחיב עכשיו, אז אני כן אעבור לשאלה האחרונה. האם העד יכול לזהות את העד? זה העיקר שמה שרציתי לומר בהרצאה הזאת. אני חושבת שהכישלון של נטליה גינצבורג בלקטורה של פרימו לוי, עם כל ההשערות שיש סביב זה, אני לא יודעת אם לקרוא לזה דווקא רק כישלון, אני אקרא לזה אי זיהוי, ואני רוצה לתת לזה משמעות חדשה. המשמעות שאני רוצה להוסיף היא לטעון שעד שסגור בתוך המונדה של העדות שלו, נגזר עליו לא לזהות את העד האחר. ואני רוצה לטעון שמתוך האינרציה של העדות של נטליה גינצבורג, כמו שהצגתי אותה כרגע, נקודת המפגש העוצמתית של הזמן והמקום, בהתאבות שלהם, תוך כדי נטרול הרגש, נוצרים מצוירות הקונטורות שקובעות שזו ולא אחרת היא סוג העדות שלה, ולכן היא לא יכולה לזהות את העדות של פרימו לוי, לפחות לה במבט הראשון, ודווקא בגלל האינטימיות הקרובה שגם הוא בן טורינו והקרבה בגיל וכל הדברים האלה. ואני רוצה לתת מספר דוגמאות לכך. ממש קצר, כן. אם ככה,
המטאפואטיקה של הכתיבה, הדחף המניע, אני יודעת ששמעתי כאן, אני חושבת שכן, המטאפואטיקה של נטליה גינצבורג כן קשורה באיזושהי צורה לסוג של עדות. זה לא אומר שהיא תמיד שפוטה רק של המספר העד, אבל כן, בדינמו שלה יש את העדות. באופן לא מודע, היא הילדה שהייתה שם כדי לרשום, לזכור, לקלוט את הכל. הרגעים אלה שבהם הילד עצמו הוא מכל שמתקרש לחומר קשה, הזמן הזורם של ההורים ושל הדורות שהיו לפניהם. היא לא יכולה לשמוע עדות שממוקדת ברגע השבירה עצמו. עדות שמנותקת מהרב קוליות של עבר שהיה. עדות מאוד רגשנית ולא מנותקת. עדות שהמרקם הכולל שבה אינו בא לייצג ססגוניות שבתוכו הילד מחד גיסה או הילדה כמו שהיא הייתה או היהודי או הזבוב שעל הקיר, העין שצופה במראה אך לא מיוצגת. היא כלקטורית מתקשה לזהות עדות שכולה עין. ומה עוד שהעין הזאת כלולה כל הזמן במראה של פרימו לוי, היא גם עין שבוכה. האם גיבוש קיצוני בתפיסת עולם של תמיעה, שיש לה ביטוי אידיאולוגי וביטוי ספרותי, כמו אצל נטליה גינצבורג, יכול לזהות צליל אחר שכל כולו מושתת על היבדלות, היבחנות, סימון, שסימן אותי אחר ואני נידון לפרק אותה שוב ושוב. והעדות היא לא עדות על עולם עשיר שהיה לפני היום של היום, אלא העדות היא על היום הזה עצמו שבו נשברתי. אותה תמיעה של היהודי המתוארת כתפיסתה של גינצבורג מלווה גם את ההסבר הספרותי. אין כאן שום ניסיון לשפוט או לבקר, כי אני חושבת שאין משמעות כזאת לשום שיפוט ולשום ביקורת. אין ערך גבוה יותר או ערך נמוך יותר לאף אחד מהשיטות, אלא בעצם הדברים שלי באים לחזק את הרעיון של בדידותו של העד. אני לא יודעת עד כמה אנחנו ערים לזה שהדור הזה שידע את השואות הגדולות האלה של הפשיזם, הנאציזם והשואה, השאיר את העדים בודדים. והשאיר את העדים לפעמים, עדים גדולים כמו נטליה גינצבורג ופרימו לוי, ברגע הזה שבו כל עד לחוד בתוך הוויטרינה של העדות שלו ולוקח לו עוד רגע לשמוע את העדות של העד האחר, בזמן של הקהל זה נורא נחמד, קל לשמוע את העדויות של כולם, רק נחשוב על קלוד לנצמן בשואה, אבל האם העד יכול לשמוע את העד? זאת השאלה שרציתי לדבר, כי בסופו של דבר, ואני כאן מסיימת, העד נידון לנסות ולייצב בהתמדה בתוכו את המשקל הגובר של העבר, בכדי שהלאה לא יחסום בפניו את העתיד. ואנחנו רואים שביצירות המוחרות של נטליה גינצבורג היא מתעסקת עם זה יותר ויותר. בדידות בגלל שהעד באופן ראשוני חירש ביותר לעד הקרוב ביותר אליו. נטליה גינצבורג התאמנה כל החיים להיות הסופרת שהיא עתידה להיות, וזאת עוד בטרם הבינה שבגבה של הילדות הזאת עומד אסון. היא רשמה בפנקס שברי שיחות וציטוטי מילים, כתבה על ידי החסרה והתנתקות, בידוד של עצמה מתוך התמונה. בדיעבד היצירה שלה היא שיקוף של תרבות עצומה בתנועה לקראת שבר, ואילו פרימו לוי מתחיל לכתוב באופן פתאומי על פתקאות וכרטיסיות בתוך השבר עצמו. יש פרדוקס בין ראי ובין תמונה. מי שמצייר את התמונה לא נמצא בתוכה. מי שמסתכל בראי רואה את עצמו. אבל יש תבניות נוספות מעבר לסכמטיזציה החזקה הזאת של ראי ותמונה. במיתוסים הגדולים, במעשי הקוסמות הגדולים, המראה משקפת עולם, משקפת קוליות, משקפת שמיים. ואז מי שמעמיד את המראה גם כן לא נמצא בתוכה. נטליה גינצבורג אומרת, מעולם לא חוויתי את החסד שיש במראה שלמה הניצבת למולך. זאת העמדה של נטליה גינצבורג, היא לא בתוך המראה.